בית הספר לאחיות הנרייטה סולד בשיתוף האוניברסיטה העברית הוא אחד מהמוסדות המובילים בארץ בלימוד, מחקר ופיתוח מקצועות הסיעוד. ב-1918 הקים ארגון נשים ציוניות הדסה באמריקה ביוזמתה של הנרייטה סולד את בית הספר לאחיות הראשון בישראל. ב-1975 השיקו הדסה והאוניברסיטה העברית את התוכנית האקדמית הראשונה בישראל להסמכה בסיעוד. תמיד רציתי להיות אחות, ואתה תשמע את זה כמעט מכל המרואיינים שלנו. זה משהו שכנראה מוטבע בנטייה של הבן אדם לעשות את הדברים האלה ולפנות לדברים האלה. כל רופא יגיד לך, וכל מערכת תגיד לך, שאי אפשר לתפקד במערכת בלי אחיות. חייבים שיהיו אחיות, וחייבים שיהיו אחיות טובות. והם יודעים שכשיש אחיות טובות, זה לטובת, קודם כל המטופל, בטח ובטח לטובת התפקוד של עצמם, כי החיות הן שהן נמצאות שם 24 שעות ביום. רוב המקצוע שלנו היום עובר לצורת הכשרה מאוד מעמיקה, ממש של למידה, ולמידה רחבה, ולמידה במסגרת אקדמית, ולכן גם התפקוד יכול להתרחב, יכול להתרחב בהרבה, בעיקר ברמה של קבלת החלטות, לקיחת אחריות. אתה יכול להיות משמעותי בעשייה שלך להמון אנשים, לכל הסביבה שלך. לתת זה נותן את הסיפוק הכי גדול שיכול להיות לבן אדם. הדבר הכי חשוב זה הקשר בין הידע לבין הרגש, הדגש על האמפתיה. השנה הראשונה מוקדשת ללימודי יסוד ולתרגול מיומנויות בסיסיות על בובות פלסטיק וגם אחד על השני. קורסים שהם בעיקר מבואות, לומדים מבוא לסיעוד, אנטומיה, יש קורס בתקשורת, יסודות הסיעוד, שזה סיעוד בסיסי וכתיבה מדעית. יש גם קורסים של היסטולוגיה. טיפלתם בבני אדם, נגעתם בחולים? עדיין לא. יש חששות מהעניין הזה? כן, בטח. סוג של הגשמת חלום נראה לי. אחר כך כשאני נכנס למחלקות ויש את העניין של הלחץ, ונראה לי מתחיל קצת להיות יותר קשה, אבל בינתיים זה כיף. ככל שמערכת הכישורים שלך והיכולות שלך והביטחון העצמי שלך יהיה יותר חזק, יהיה יותר סיכוי שתפעיל את עצמך ואת האחרים סביבך לאותו מקום שאתה חושב שהדברים צריכים להתנהל ככה. וזה מה שאנחנו מנסים לעשות עם הסטודנטים שלנו, לתת להם את הכישורים, את היכולות ואת הביטחון העצמי בעצמם, שדברים צריכים לעשות במקסימום, לפחות באופטימום. בשנת הלימודים השנייה מתקרבים התלמידים בלב רוטט אל החולים עצמם, תחת עינה הפקוחה של המדריכה האישית. בעצם פה זה הפעם הראשונה שהם ממש באים לטפל בחולה, לאסוף את הנתונים כמו שצריך ולראות מה החולה צריך. אנו מלווים עתה את כניסתם הראשונה של התלמידים לבית החולים ולמחלקה הכירורגית. זה באמת סוג של תהליך. בהתחלה, לפני שהם מגיעים לחולה, אז יש הרבה ציפייה והתרגשות. באמת, אחרי איך אני אהיה עם החולים, איך החולים יגיבו אליי. אני אצליח לעשות את הכל כמו שצריך, לזכור את הכל, להיות ערנית לכל מה שצריך להיות. ואחר כך, כשככה נכנסים למים, אז זה הפך ונהיה יותר קל. התחושה הזו של היכולת לעזור לאנשים היא שווה כל מאמץ וכל עול וכל מצוקה אישית שאיש המקצוע מרגיש. במהלך השנה השלישית הסטודנטים עוברים שורה של התנסויות פרקטיות במחלקות, שבמהלכן הם נחשפים למורכבות של העבודה השוטפת ולומדים בהדרגה להיות חלק מהמערכת הרפואית. חולים עם זונדות, עם קטטרים, החלפת חבישות, בדיקות סוכר, חיבור לנוזלים, מתן תרופות, אנחנו גם מגיעים לכל אחד, יוצא ככה פעם אחת, אבל גם להתעסק בנושא של חלוקת תרופות. אני קודם הייתה מישהי שזריקה אינסולין, סטודנטית אחרת נתנה אנטיביוטיקה. אומרת, הם מנסים, זו התנסות גם קצרה יחסית, אבל הם מנסים ככה לטעום מכל דבר. בעצם פה זה הפעם הראשונה שהם ממש באים לטפל בחולה, לאסוף את הנתונים כמו שצריך ולראות מה החולה צריך. גם הכי חשוב זה הידע, איך לטפל בתינוקת, ומה אומרים המדדים האלה, וגם כמובן, איך להשתמש במכשיר הזה.
בתורת ה-87. מה שאני טוענת על הסיעוד, שהייחודיות שלו זה הכוללניות שלו. אבל גם בתוך המקצוע עצמו יש מגוון גדול מאוד של אלטרנטיבות תפקודיות. היום אני יודעת היום אני יודעת שהרבה יש ללמוד והרבה לא יודעים, אבל היום אני יודעת מה שאפשר לדעת. לפחות. כחלק מתהליך הלימוד, עורכים תרגילי סימולציה ומשחק תפקידים עם צוות שחקנים מיומן. זה הרתיע, שני בני הזוג נכנסו פעם להתקפה, פעם להתגוננות, פעם לא ידעו מה לעשות עם עצמם, ובאיזשהו מקום אני מכניסה גם לאי שקט את החולה בצורה כזו. אבל להמשיך more of the same כמו שזה המשיך, אנחנו לא מתקדמים לשום מקום, והוא רק מאבד את הביטחון, והם הולכים פשוט לאיבוד. לתקן את זה יהיה מאוד קשה. האחות זה, היא זו שבמרכז העניינים, ובעצם היא זו שרואה את המטופל באופן כללי, ואחראית לזה שכל המטפלים האחרים יעשו את, שהחולה לא ילך לאיבוד בתוך הדבר הזה. אנחנו תופסים את המקצוע שלנו כמקצוע שרואה את כל הטוטליות של הבן אדם, גם ההכשרה היא בהתאם. בשנה הרביעית, הסטודנטים כבר כמעט חלק בלתי נפרד מבית החולים. השנה הזו מוקדשת בין היתר גם לפרויקטים מיוחדים ופעילות הומניטרית. אני מרכזת איזושהי תוכנית של מתנדבים באתיופיה ובהודו, של מתנדבים שנוסעים מבית ספר לסיעוד, מבית ספר לרפואה, להתנדב בבתי יתומים עם ילדים עם HIV, שהמטרה זה באמת לבוא לתקופה של חודשיים, לבוא ולעזור שם ולהיות חלק מהצוות ולחנך אותם גם מבחינת קידום בריאות. זה לא כמו מקצוע של היסטוריה או מעבדה עם עכברים. אתה עובד עם אנשים. בסוף השנה הרביעית חוגגים הבוגרים הצעירים את סיום הלימודים במפגשים ייחודיים. כך למשל המפגש על גג בית החולים הדסה מול הנוף המרהיב. 90 סטודנטים בסדנת פילאטיס שבה הם מתרגלים יציבות, גמישות, שליטה ודיוק. מיומנויות שלהן הם יידרשו בעתידם המקצועי. יש ניסיון וכלים ואתה חייב. אז אומנם זה 4.5 שנים, אבל עם קצת יותר משקל. 4 שנות לימוד הסתיימו. הבוגרים הטריים מצטרפים לשורה ארוכה ומפוארת של אנשי מקצוע, בוגרי בית הספר, ביותר מ-90 שנות קיומו. ואולי עוד דבר שגם מאוד בולט בהדסה, ושזה להיות מוביל. זה הראשוניות. זאת אומרת, זה להסתכל קדימה, לראות לאן רוצים ללכת, ולהשתדל להיות גם מובילים וגם ראשונים. באופן כללי, זה לא יפה לעשות הכללה, אבל אני רואה מי שהם, אנשים שהם בוגרי בית הספר כאן, הדסה, אני רואה את זה שזה איכות אחרת, משהו אחר, משהו עם ערך מוסף.